אולי, אז בואו נדבר על נסיעות בכלל, לא רק ללונדון. בין הקבוצות הרבות שייצאו בקיץ הזה לטיולים מאורגנים לחוץ לארץ, יהיו לא מעט קבוצות של דתיים בלבד, ומגבלות לא מאפשרות להם להשתתף בכל טיול, אלא רק כזה שמותאם להם בדיוק. זה גם עולה יותר. הכתבה של אלעד שמחיוף. זוכר עכשיו שהגענו מהמטוס, ירדנו לבית הכנסת העתיק. כמו היה יפה ומרשים. יצחק וצביה חזרו לפני שבוע מטיול מאורגן באיטליה. היו שם סיורים בכל האתרים המוכרים, אבל היו שם גם פעילויות נוספות שרובנו לא מקבלים בטיול מאורגן. כל בוקר שאתה קם, אתה יודע שיש לך מניין קבוע בשעה מסוימת, מתקבצים עשרה, לפחות עשרה בני אדם, ואתה מתפלל יחד ולא מתפלל לבד. הציבור הדתי רוצה לטייל בחול, אבל המגבלות באופן טבעי מקשות עליו. כשרות? שבת, תפילות, ואולי אפילו נגיד צניעות. מספר חברות טיולים הבינו את הצורך ואת הפוטנציאל שטמון בקהל הזה, ומציעות יותר ויותר טיולים מאורגנים ודתיים בלבד. העיקרון שלנו אומר שזה שאנחנו אנשים דתיים לא מונע מאיתנו לטייל כמו כל אדם בכל מקום. לפני חודש חזרנו מונטנגרו, עוד חודש אנחנו נוסעים בצפון הודו והימאליה, בפברואר היינו בספרד. היעדים, כמו שהבנתם, מגוונים מאוד, מאפריקה ועד המזרח הרחוק. הכל מותאם לדרישות הדת. אם הגיעה השעה, אז אפילו באמצע טיול ג'יפים באיסלנד, עוצרים רגע ומתפללים. שבת זו חוויה בלתי רגילה. התפילות, זמירות שבת. בשבת מטיילים ליד המלון כדי לא לנסוע, יש שלוש תפילות מוסדרות ביום, והאוכל כולו כשר, או בעזרתה האדיבה של הקהילה היהודית המקומית, ואם אין קהילה יהודית, מביאים מהבית. יצאנו לדרום אמריקה עם 250 קילו מטען, 250 קילו מטען, שזה כלל מטבח. שהתארגנו במלונות ובמסעדות, ואוכל כמה שאכלנו. והאופי המיוחד עולה גם כסף. שבוע ברומניה בטיול לדתיים יעלה 1,070 דולרים לאדם, לעומת 750 דולרים לקהל הרחב. גם טיול לצפון איטליה יקר משמעותית יותר לקהל הדתי. 8 ימים בסין יעלו לקבוצת דתיים 400 דולרים יותר מלקהל הרחב, ובהימאליה ההודית ישלמו הדתיים 180 דולרים יותר. אולי הטיול קצת יותר יקר, אבל... גם אם זה יעלה לי 100 יורו יותר, אני אסרה, 200 יורו יותר. אנחנו יודעים שזה בלתי... לא נמנע, חייבים. אז אין מסיבות סוערות ולא מסעדות גורמי מקומיות, אבל כן צוברים חוויות ורואים בגודל טבעי את פאר היצירה האלוהית ברחבי העולם, והכל כשר למהדרין. צעירים ישראלים רבים משתחררים מהצבא ומחפשים את עצמם, לא הזמרת רוני דלומי שזכתה בכוחה.